התקופה עברה והגעת לגיל 60. אני מאחל לך שהבחינה השנייה, 60 השנה הבאות, תהיינה מאושרות עם הרבה בריאות, הנאה מלאה מהבנות, חתנים, נכדים, וייתן לי עוד, ובמיוחד לילדה אחת. סבתא, תהיי בריאה, שתחיי עד 120 שנה, שתמשיכי להיות מתוקה כמו שעד עכשיו. נכון שאת אוהבת? איפה היא? היא בבית ומחכה לנו. אתה רוצה להגיד שאת אוהבת סבתא? אז איך היא רואה? היא תראה את זה. היא תראה את זה עוד מעט. מזל טוב לסבתא רינה. עמליה, תגיד לה אני אוהב אותך. מזל טוב לסבתא רינה. תעשי שלום. תגיד סבתא. תגיד סבתא עמליה. יום הולדת ליפיה עמליה, היום יום הולדת לסבתא. חג לה שמח וזר לה פורח, היום יום הולדת לסבתא עמליה. ועכשיו הולכים לעמליה לתת לה את האוטו ואת הקסטה. ביי. שיהיה בשעה טובה לכולם, שנזכה לכל כך מה שאת רוצה. את שמחה? אני נורא שמחה. מיכל, תראי את התמונה. נכון שאנחנו דומות? אני חושבת שאוהבים אותי קצת, לא? הם עשו לי את זה. אני פשוט לא רגיל לעמוד בפני מצלמת טלוויזיה, אבל כשיש רגעים כאלה של שמחה במשפחה, אז אני תמיד נזכר באמא, שהדבר הראשון שהיא יכלה לכולם זה בריאות. אתה יודע מה עשו לי את זה לגיל 60? וכל אחת מהחברות, יותר נכון הקרובות, אני חושבת שהן כתבו מה שהן חושבות. זה היה לי מאוד נעים. לא העלו ושיבחו אותי כאישיות, אני לא יודעת מה, יוצא דופן. אבל זה די נעים. זה יפה כל שזוכרים לעשות לך דבר כזה. ואגב, נחמה, זה נעים. זה נעים מאוד. עושים לכבודך משהו. לשמוע. סך הכל זה, איך אומרים, זה פידבק למה שאתה עושה. כל החיים שלך. מתנה קטנה אך נפלאה, אלוהים תן לי רק עוד מתנה.